אלפי מפגינים, ערבים ויהודים, מכל קשת השמאל בישראל, הגיעו להפגנה לציון 43 שנה לכיבוש, הביאו התנגדות למדיניות המצור על עזה, ומחו על המתקפה הצבאית נגד המשט שנועד להפר את המצור. רבים מבין המפגינים והדוברים מחו גם נגד התקשורת הישראלית, אשר במשך ימים רצופים מתגייסת להציג את קולו של דובר צה"ל בקשר למתקפת הקומנדו על המשט לשבירת המצור מעל עזה. התקשורת מציגה רק את התמונות והסרטונים שדובר צה"ל משחרר, ובעיתוי מדויק שמשקף את האינטרס שלו. לצערי הרב, כמו הרבה הפגנות שהשתתפתי בהן בעבר, אני די משוכנע שהכיסוי בתקשורת הישראלית העיקרית, ערוץ 1, 2, 10, תהיה מינימלית, אם בכלל, וזה מהניסיון שלי על פני הרבה שנים של הפגנות. והבעיה עם זה שההפגנות שקטות מהסוג של ההפגנה הזאת, שלא עוברות על החוק ולא מייצרות פרובוקציות וכותרות, לא זוכות לשום כיסוי. בעצם התקשורת הישראלית העיקרית מחנכת את הציבור הישראלי לא להשתמש בזכותו הדמוקרטית בצורה לא אלימה, אלא לפנות לאלימות ולפרובוקציות בכל הזדמנות כדי להשמיע את דברו ואת המסר שלו. בעשור האחרון, תעמולת הפחד שזורת ממשלת ישראל והתקשורת הישראלית מתמסרת אליה בהתלהבות, נדחבת לגרון שלנו מדי יום. ונדמה שהדיון היחיד שמתנהל בישראל הוא הדיון סביב העולם האכזר שצר עלינו וחותר לחיסולנו. הדיון הציבורי בישראל מוקדש כולו לפחד, לאיומים, לתרחישי אימה. והאיומים האלו כבר מדוקלמים מגרונם של אזרחי ישראל המבוהלים ומנווטים את עולם הדימויים שלהם. קולעים אותנו בחדר קטן, מוקף בחומה גבוהה, ולחדר הזה משדרים בבוקר ובערב תמונות של שנאה ופחד. כשתמונת העולם היא כזו, אין פלא שכל הפגנה בטורקיה היא סכנה קיומית, כל מסעית עם טילים תשמיד מחר את תל אביב, וכל ספינה הופכת לאיום ממשי על עתידנו. אנחנו שותפים היום לקריאה להציל את מדינת ישראל מן ההנהגה הנוכחית שלה. מדיניות של שלום היא האינטרס הלאומי האמיתי החד משמעי של מדינת ישראל. הערכות שאנחנו מקבלים היא שמשתתפים בהפגנה למעלה מ-20,000 משתתפים ומשתתפות. אבל כולנו הגענו לכאן הערב כדי להגיד שמעכשיו אנחנו כותבים את הסיפור שלנו ביחד. כמה מסוממים מפחד אנחנו צריכים להיות כדי להקדיש שבועות שלמים לעיסוק במשט, במסעיות עם טילים, באמצעים לראיית לילה, בקייטנות של החמאס, כאשר כבר 8 שנים נמצאת על שולחננו הצעה דרמטית, חסרת תקדים, מצד כל מדינות ערב, הצעה לשלום בין ישראל והעולם הערבי כולו, שלום סופי, שלום לדורות. הצעה שתאפשר למדינת ישראל להשתלם סוף סוף במזרח התיכון. אך במקום להציב את היוזמה של הליגה הערבית במרכז הדיון הציבורי, אנחנו רודפים אחרי ספינות בלב ים, ואפילו לא מודים בפני עצמנו שסירבנו, ואולי ליתר דיוק, אמרנו לא לליגה הערבית ולא שמנו לב. 1-2-1-2 זה בירות בירושלים! 1-2-1-2 בשנים האחרונות הקמנו מנגנון הכחשה מסועף שחוצץ בינינו ובין המציאות. אנחנו מסתגרים מאחורי חומות ומספרים לעצמנו שאין ברירה אחרת. מטילים מצור על 1.5 מיליון בני אדם בעזה ומספרים לעצמנו שבעצם לא חסר להם דבר, ואם חסר להם קצת מים שישתו מהים. אנחנו מעמיקים ומחזקים את הכיבוש וקובעים שאין פרטנר, מזלזלים בכל הצעות השלום מהליגה הערבית, מסוריה, מאבו מאזן, ובו בזמן מסבירים לילדינו שהשלום הוא שאיפתנו הגדולה ביותר. וכן, אנחנו כאן כדי להגיד לממשלת חדלי האישים והגזענים בירושלים שאנחנו קשורים למקום הזה בכל נפשנו ומוכנים לעשות הכל כדי להפוך את ישראל לדמוקרטיית אמת חופשית,
חסרת פחד, מדינה שהיא בית לכולנו. תודה רבה.